שינה, אבל זה לא ממש שינה. למרות זאת, מתברר שמרבית הציבור ממשיך לקיים את המנהג הזה, הדאורי, וזאת למרות שהוא פוגע באופן חמור בחצי מהאוכלוסייה, באנשים. על המנהג הזה, הדאורי, הנדוניה בהודו, אנחנו רוצים לדבר איתך, ענת ברנשטיין רייך, שלום לך. את יושבת ראש לשכת המסחר של ישראל והודו. קודם בואי נשמע בכלל במה בדיוק מדובר, עוד לפני שהוציאו את זה מחוץ לחוק. כן, לא, זה כבר מחוץ לחוק משנת 61 ובעוד חוקים אחר כך. הדאורי התחיל בכלל מהחוקים הישנים של הודו, שאישה לא אמורה להתחלק בעיזבון של המשפחה. ואז אמרו, כשהאישה מתחתנת, באופן מסורתי היא עוברת לגור בביתו של בעלה, אז ניתן לה משהו כפיצוי על זה שהיא לא תשתתף בהון המשפחתי. זה היה הבסיס. אבל זה נהפך נוהג, וזה הפך להיות נוהג נפסד, כאשר משפחות הבעלים התחילו לדרוש, לא רק לקבל בהנאה כמה שנותנים, אלא ממש לדרוש דאורי או מוהר בעברית, עבור זה שהם לוקחים אליהם את האישה. כי מרגע שהאישה מתחתנת, הזוג מתחתן, האישה עוברת לגור אצל משפחת הבעל, ומרגע זה האחריות עליה היא על המשפחה של הבעל. היא מעט מאוד תראה את המשפחה שלה, ומאותו יום המשפחת הבעל צריכה לפרנס אותה. ואז המשפחת הבעל אומרים, אנחנו צריכים לפרנס, תשלמו לנו, תממנו לנו. וזה עניין שהוא נתון למסע ומתן. וכמה ענת, אנחנו מדברות על רקע מחקר חדש שמגלה שלמרות שזה הוצא מחוץ לחוק, זה ממש לא שינה שום דבר בתמונת המצב הפנימית בהודו, וזה קורה. איך זה משפיע בסוף על ההתנהלות הפנימית, בעיקר באוכלוסייה הכפרית, אני מניחה? אז גם בעיר וגם בכפר זה קיים. זאת אומרת, בעיר זה חלופת מתנות. אף שהמתנות שמשפחת האישה נותנת למשפחת הבעל או לחתן, הן יקרות יותר. בכפר זה הרבה יותר משמעותי, כי גם שם האישה מצטרפת להיות בכוח העבודה. אז שם ממש יש מקרים של סחיטה. סחיטה באיומי, מה שנקרא, מצד משפחת החתן אל משפחת הכלה, וזה גרר מקרים של התעללות והתאבדויות, מקרים מאוד קשים, וזה גם היה הבסיס לזה שזה הוצא מחוץ לחוק. אז בואי בדיוק נשמע תיאור של מקרה כזה, של סחיטה של משפחות בהודו שרצו לקבל עוד כסף, ואיך זה נגמר לצערנו. הנה. Incidents that have horrified the capital. First, Priya Agarwal, a young independent banker in Gurgaon who jumped off the metro station. The very next day, in an earring repetition, Aarti Yadav, just 27 years old and a young mother, takes her life. Both of them allegedly pushed to take the step after extreme dowry harassment. Priya Khandelwal's family was among the few who did approach the police. Her parents have filed a case of dowry harassment against her in-laws and husband Nitil Khandelwal, a Delhi-based chartered accountant. Aarti's family alleges the pressure to bring more dowry was constant right through her marriage, but it increased once she gave birth to a girl child. אז בעצם באזורים הללו, אם נולדת ילדה, זה פשוט לא כלכלי. זה מאוד לא כלכלי, ובגלל זה אם נסתכל על האחוזים והסטטיסטיקה בהודו, אחוז הילדים, בנים, שכרים גבוה יותר מאחוז הנקבות. וגם נגד זה חוקקו חוק. וגם נגד זה חוקקו חוק. בהודו אסור לגניקולוג או מי שעושה אולטרסאונד לגלות להורים את מין הילוד. אפשר לספר את כל הסיפור מה קורה באולטרסאונד, חוץ ממין הילוד, יש על זה כנס של 5,000 או 10,000 רופי, להגיד לך שאוכפים את זה, אני לא בטוחה, אבל בהחלט, בכל בית חולים יש שלט גדול, אסור לך לגלות להורים את מין הילוד, מן הסיבה שלא יארגו, לא יעשו הפלות, וחלילה מזה שלא יארגו ולדות מסוג נקבה, וגם על זה יש מהומה מאוד גדולה בהודו כל פעם שהסטטיסטיקות מתגלות. ענת ברנשטיין רייך, תודה רבה לך. תודה לך. טוב, אז אומרים לי שיש לי זמן לעוד שאלה, אז אני אשאל אותך שאלה לסיום. בכיף. פמיניזם בהודו זה דבר שקיים? פמיניזם זה דבר שקיים. להגיד לך שזה כמו פה, לא בדיוק, אבל בהחלט אנחנו רואים מגמות, מנהלות בנקים היום הם נשים, ראש ממשלת ווסט בנגל, מערב בנגל, היא אישה מאוד חזקה, שאומרים שהיא הולכת לריב עם מודי, אבל זה עדיין לא שם כמו אצלנו במערב. ענת ברנשטיין רייך, תודה רבה לך. בבקשה.
ועדיין ממשיכים לנסות לשוב עד לשגרה.